מה המצב? בני אנוש, הולכים על 2, הולכים על 3, הולכים על 4. מה המצב? אתם יודעים מה הדבר הכי גרוע? מה הדבר שבאמת יכול להיות הכי גרוע? באמת דבר גרוע, שיעמום. זה הדבר הכי גרוע. ומה שטוב, מה שבאמת טוב, טוב באמת, כן? כלומר, טוב, ממש, טוב, שאצלנו במדינה לא משעמם אף פעם. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah.